בשוק משתנה לא מספיק למכור, לנהל, נדרש מכם להיות צד לפני כולם, לבלוט, להיות מיוחדים, לצאת מהבנאלי. קל להגיד, וזה לא יאומן באיזה אמצעים פשוטים אפשר להקפיץ תוצאות. היי, שמי שרי בראל, אני רעיונאית שיווקית, מחברת משותפת של השיטה והספר לחשוב כמו זברה, לחשוב מחוץ לקופסה, בישראל, ביפן. הספר תורגם כבר לאנגלית, איטלקית, פורטוגזית, סינית, יפנית. אני בוגרת תואר שני במנהל עסקים, חדשנות ויזמות, שחקנית, יוצרת, תסריטאית, ובוגרת קורס קומיקאים במשחק מול מצלמה. שזה אומר שאני מומחית להוציא את העסק שלכם מהבנאלי ולהמציא יחד איתכם רעיונות עסקיים וחדשנות. ואת הכל לתרגם לוידאו שיווקי קולע שיקדם ויקפיץ את המטרות שלכם. עשיתי את זה במשרדי פרסום המובילים בארץ, עשיתי את זה עבור חברות וארגונים, עבור מנהלים, חברות ועסקים. אין שום סיבה שאני לא אעשה את זה גם בשבילכם. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתאם איתכם פגישה טלפונית או פגישה אצלכם. אנחנו נבדוק איפה בדיוק אתם רוצים לקדם. אנחנו נבדוק איפה בדיוק אפשר לייצר אצלכם חדשנות. אנחנו נתרגם את כל המסרים האלה למסרים שיווקיים, אנחנו נתרגם אותם לתסריט, נקבע יום צילום, ונצא לדרך. וחשוב לי לציין שמעבר לפן ולהרגשה שאתם בחזית הטכנולוגיה, יש לכם הזדמנות להוביל את הענף שלכם. אם אתם לא תעשו את זה, קרוב לוודאי שהמתחרים שלכם כבר מכינים לכם הפתעה. אם אתם תשכילו להיות הראשונים ולהוביל את השוק, ואפילו לייצר כללי משחק חדשים, אתם תפתיעו בעיקר את עצמכם. על מנת שתוכלו להפתיע אפילו את עצמכם, אתם צריכים פשוט לקפוץ למים ולהעז. אני מציעה שאתם תרימו טלפון, שנתאם פגישה, והשמיים הם הגבול. תודה.